נפתור שאלה עכשיו בשאלון 581 חורף 2023, טריגונומטריה, שאלה 5, טריגונומטריה, הקישור לשאלה נמצא פה למטה, בואו נתחיל. משולש BCD חסום במעגל, כמובן הקודקודים על המעגל, במעגל שמרכזו O ורדיוסו R, הרדיוס זה R, הנקודות O ו-E נמצאות על הצלע BD, כך שמתקיים OE שווה ל-ED. נסמן CD ב-M, ואת זווית CDB באלפא. CDB באלפא. הביאו את קוסינוס אלפא באמצעות M ו-R. טוב, אז אנחנו הולכים לפי הכלל שלנו, קודם כל כללי עבודה. יש כללי עבודה לפני כללי חשיבה. בסדר? לסדר את הנתונים, לראות, לבחון, להסתכל ולא לרוץ, לחפש את התשובה. זו שגיאה שלא מעט תלמידים עושים. אז קודם כל, אנחנו יודעים ש-R זה חלק מהנתונים, אז B הוא זה R. זה אמצע, גם זה רדיוס כמובן, גם זה, נרשום, זה גם רדיוס, ואמרו ש-E זה האמצע, כלומר OE שווה ל-ED, אז כל אחד זה חצי R, חצי R, חצי R. זה קוטר כמובן, זה נתון, O הוא מרכז המעגל, ולכן המטר שעובר דרך מרכז המעגל זה קוטר, BD זה קוטר, נסתכל טוב, וזה דברים שאנחנו נתקלים בהם לא מעט. זווית היקפית הנשענת על קוטר שווה 90 מעלות, אז הוא 90 מעלות. כל הקוטר זה 2R, זה M. אפשר להביע את סינוס, אפשר להביע את קוסינוס. אני תמיד אומר איפה שהולכים למשולש שיש לנו בו הכי הרבה נתונים ומתחילים לעבוד. משולש שיש לי בו הכי הרבה נתונים ומתחילים לעבוד. נסתכל למשל, פה משולש DBC. יש לי את 2R ויש לי את M, יש לי זווית. אני אעשה סינוס פשוט, כן? סינוס אלפא שווה ל-BC ניצב מול חלקי יתר, חלקי 2R. אז אני יכול לבטא את BC בעזרת הנתונים. BC שווה 2R סינוס אלפא, כן? כופלים. כופלים. אני ארשום פה, 2R סינוס אלפא. זה חשוב, שיהיה לי נתונים על השרטוט. אני יכול למצוא את CE. אני אסתכל למשולש הזה, גם הוא משולש שיש לי בו הרבה נתונים, כן? M, Alpha, חצי R. ואני יכול להביע את C, אוקיי? עכשיו תראו, אני אביע אותו, אבל כרגע אני רואה שזה הרבה נתונים, אני שם לי בראש, אני יכול לבטא את C אם יש צורך, בסדר? אם יש צורך אני אבטא, כי זה עם M ועם Alpha ועם R. אם זה היה משהו פשוט כמו זה, הייתי עושה ומשבץ את זה בנתונים. בואו נראה מה רצו. הבא את קוסינוס אלפא באמצעות M ו-R. M ו-R? טוב, כמו שעשינו פה סינוס במשולש הזה, אז אני אעשה קוסינוס. קוסינוס אלפא שווה ניצב ליד, חלקי היתר ניצב ליד זה M והיתר זה 2R. זה בסך הכל מה שרצו. בדרך כלל סעיף כזה כליל הוא בא כנראה לעזור לנו בהמשך. הוכיחו ש-CE שווה... הנה, קודם שמנו CE, חצי שורש, 2M בריבוע ועוד 4 ריבוע. אז בואו נרשום את קוסינוס אלפא פה, שווה M חלקי 2R. אוקיי, אז כבר שמנו עין קודם על CE ואמרנו, צריך לבטא אותו עם M ועם חצי R ועם אלפא, אז אני אצא לדרך. אין לי פה הרבה אלטרנטיבות. יש אפשרות, משפט הסינוסים לא עובד, משפט הקוסינוסים. ויש פה גם שורש, מה שמשדר לי שכנראה זה בסדר. C בריבוע שווה צלע אחת בריבוע, זאת אומרת M בריבוע, ועוד הצלע השנייה בריבוע, שזה חצי R בריבוע, מינוס 2 כפול הצלע הזו, כפול הצלע הזו. 2 כפול חצי R, כפול M, כמובן קוסינוס אלפא. אנחנו צריכים לסדר את זה, ויפה שהביאו לנו את זה. אנחנו צריכים להגיע לזה. אז בואו נראה. CE בריבוע שווה M בריבוע, ועוד זה רבע בריבוע, R בריבוע. זה וזה מתבטלים. קיבלתי מינוס R M קוסינוס אלפא. ועוד ואני מחובר למה ששאלו אותי קודם, אז ביקשו, תוכיח שתמצא את קוסינוס אלפא. הביטוי הסופי צריך להיות בלי קוסינוס אלפא, אלא עם M ו-R, ולכן במקום קוסינוס אלפא, אני אשתמש בזה.
במקום קוסינוס אלפא אני אציב M חלקי 2R. יש לי את זה ואת זה מצמצמים. קיבלנו M בריבוע ועוד רבע R בריבוע מינוס M כפול M, זה M בריבוע חלקי 2. זה כל הזמן CE בריבוע, עד שלא נפשט את זה, לא נוציא שורש. זה וזה אותו גורם, זה 1M בריבוע וזה חצי M בריבוע. אז נקבל CE בריבוע שווה חצי M בריבוע, כלומר חלקי 2, ועוד רבע R בריבוע. אני מסתכל לפה, אני רואה שאני כבר בכיוון, יש לי R ויש לי M'ים. תראו, כל אחד יכול לעשות פה איזה סידור משלו. למשל, אם הוא מבין שהוא כבר בכיוון. אפשר לכפול את זה לדוגמה ב-4, אז בואו נקבל 4 CE בריבוע שווה 4 כפול M בריבוע חלקי 2, זה מצטמצם, כן? יש פה 4, 4 ו-2 מצטמצם, נהיה 2. 2 M בריבוע זה מסתדר לי. ועוד רבע כפול 4 זה 4 ריבוע. עכשיו אפשר להוציא שורש, שורש של 4 זה 2, CE בריבוע זה יהיה CE שווה, ושורש על כל זה, כי זה באמת מה שמופיע לנו שם. עכשיו אני אחלק ב-2, זה כמו לכפול בחצי. CE זה יוצא שורש, 2M בריבוע, פלוס 4 בריבוע חלקי 2. חלקי 2 זה כמו לעשות חצי פה. אז זה מה שרצו, הגענו לזה. אוקיי, נתון BC שווה ל-C. BC שווה ל-C. בואו נרשום לנו את זה. זה אולי נצטרך בהמשך. BC שווה ל-C, זה שווה לזה, הרגע ביטאנו את C. ויש לי פה את BC, תכף נראה מה עושים עם זה. אוקיי, יש פה עוד דברים שהייתי צריך לעשות כבר מההתחלה, אבל בואו נעשה את זה כבר עכשיו. יש לי פה משולש ישר זווית, זאת 90 מעלות, זו אלפא, זאת תהיה 90 מינוס אלפא. את זה הייתי צריך לעשות מההתחלה. אוקיי, זה משולש שווה שוקיים, כי זה שווה לזה. ולכן זו גם 90 מינוס אלפא, תמיד. יש לכם משולש ושוקיים, יש זוויות, תבטאו את הכל. זוויות בסיס שוות, ביחד זה 180. מינוס 2 אלפא, אז אני אשלים את השלישית זו. 2 אלפא. אמרו לי שזה שווה לזה. אם זה 2 אלפא זה 90, מינוס 2 אלפא, כן, כי ביחד זה 90. זו וזו ביחד. זה, או זו, זו וזו צמודות, 90 מינוס אלפא, זו צריכה להיות 90 פלוס אלפא. להשלים ביחד ל-180, זוויות צמודות משלימות ל-180. זה ככה עובדים עם הדברים האלה. אוקיי, חשבת אלפא. חשבת אלפא, אז תראו, אני יודע ש-CE שווה ל-BC. אז C קודם ביטאנו אותו, זה. ואת זה ביטאנו, 2R סינוס אלפא, אז לכאורה אני צריך להשוות ביניהם. אבל, כמו שאנחנו עושים תמיד, או אמורים לעשות תמיד, כללי העבודה שאנחנו אומרים, קיבלתי עכשיו נתונים נוספים. אוקיי? קיבלתי נתונים נוספים. לא לרוץ לחפש את התשובה. לא לרוץ לחפש את התשובה. ובסוף זה יקר במבחן. לרוץ לחפש את התשובה, אתם מאבדים זמן וכל מיני דברים כאלה. יש כללי עבודה. אני הולך למשולש שיש לי בו הכי הרבה נתונים. זה, למשל, כן? BCE. ואני מתחיל ממשפט הסינוסים. אם לא הולך, אני עובר למשפט הקוסינוסים. כמובן, תוך כדי שאני בודק אם זה יועיל לי או לא יועיל לי. בואו ננסה משפט הסינוסים, כי הוא יותר קצר. זו הסיבה שאני מתחיל ממשפט הסינוסים. יש לי פה למשל את הצלע BE, שזה 1.5R, R ועוד חצי R. 1.5R חלקי סינוס הזווית שמול. סינוס 2 אלפא. וזה שווה ל-BC חלקי סינוס 90 מינוס אלפא. BC זה 2R סינוס אלפא. חלקי סינוס 90 מינוס אלפא. וזה שווה ל-CE, שזה הביטוי הלא נחמד הזה, חלקי סינוס 90 מינוס אלפא. אני רושם אותו, אבל הוא אצלי בעדיפות אחרונה, כי הוא יש לו שורש ו-M בריבוע ו-R בריבוע, לעומת זאת, תסתכלו פה, יש לי את, את הצלע הזו, כפול חלקי סינוס זה, ויש לי את זה, חלקי סינוס זה, נראה בסדר גמור. שיש לי שבר, חלקי שבר, שווה לשבר, ויש פה מכפלות, R ו-R מצמצמים.
סינוס 90 מינוס אלפא, אני מחליף אותו לקוסינוס אלפא. תמיד שיש לנו את הדבר הזה, נחליף את זה. אז זה קוסינוס אלפא. בואו נראה, בואו נעשה קצת סדר. קיבלתי 1.5, הארץ תמצאים. סינוס 2 אלפא, אנחנו מפרקים את זה, ברוב הפעמים מפרקים את זה לשני. סינוס אלפא, קוסינוס אלפא, וזה שווה לשתי. סינוס אלפא, חלקי קוסינוס אלפא. עוצרים מתבוננים. עוד פעם, שבר שווה לשבר, זה וזה מצטמצמים. אם אני כופל את המשוואה בקוסינוס אלפא, זה מצטמצם. קיבלתי 1.5, אני מחק את זה וזהו, נכון? חלקי 1. יופי, יש לי משוואה רק עם סינוס. מפה אני סגור שכנראה אני אמצא את הזווית. כפל בהצלבה, כפל בהצלבה. 1.5 כפול 1 שווה 4 סינוס בריבוע אלפא. זה כפול זה. סינוס בריבוע אלפא שווה 1.5 חלקי 4. אני אקח את המחשבון. זה סינוס בריבוע. 1.5 חלקי 4. אני יוציא שורש, זה יוציא 3 מיניות, אני יוציא שורש. סינוס אלפא שווה, זה שורש 6 חלקי 4, ונעשה שיפט סינוס. זה יוצא 37, אלפא, 37, 76. בדברים האלה תמיד, בעיקר בשאלה הזו, תבדקו תמיד מדובר האם אלפא, כי בסינוס, כשאנחנו עושים שיפט סינוס, אז התשובה, המחשבון, מה שהמחשבון מורה לנו, ו-180 פחות מה שהמחשבון מורה לנו, כי סינוס אלפא שווה לסינוס 180 מינוס אלפא. זה משולש, זה אמורה להיות זווית חדה, כי היא נמצאת בתוך משולש ישר זווית. אז אלפא שווה 37.76. 37.76. מצאתי את אלפא. בסדר? וזה בזכות הכללי העבודה שאנחנו עושים. הולכים למשולש, יש לי בו הכי הרבה נתונים. לעומת זאת, אם הייתי מנסה להשוות את זה לזה, אני כבר רואה שאני הולך לקבל משוואה מאוד מסובכת. אבל מה שמפריע לי בשאלה, ויכול אולי קצת לערער לי את הביטחון, זה למה ביקשת ממני את זה? או שזה יועיל להמשך, או שזה היה כנראה הרצון של כותב השאלה, שזה יהיה חלק מהפתרון. כנראה הוא רצה שזה יהיה חלק מהפתרון, אנחנו באנו אליו בסיבוב, בגלל שאנחנו עובדים לפי כללי עבודה. זה כנראה איפשהו פה קשור למשפט טלס, איכשהו. למשפט פיתגורס, לבטא את ביסי בעזרת פיתגורס. אני לא אכנס לזה כי זה פתרון מסורבל. בסדר? אם יש לי פתרון כזה נקי ולא מתחכם, לא עשיתי בניות עזר או דברים כאלה, אז אני מעדיף את הפתרון הזה. נראה שמי שהציע את זה, הוא רצה שנעשה פה פיתגורס, נבטא את ביסי וביסי שווה לסי-אי ונעשה איזה קומבינציה, ואז איכשהו זה הסתדר האלפא, אבל מצאנו אותה בדרך המלך, אין צורך להתחכם יותר מדי. מעבירים OG רדיוס, OG. אוקיי, העבירו. המקביל לצלע CD, הוא מקביל לצלע CD, בסדר? כמתואר בסרטוט, חשבו את גודל הזווית OEG. OEG זה זו, צריך להעביר פה קו. OEG, זו E, הנה. OEG. בסדר, קודם כל אמרו שהם מקבילים, אז אני אחפש פה זוויות מתחלפות, לא קשה לזהות את זה, יש פה זוויות מתחלפות או מתאימות, כן? זו וזו, זוויות מתחלפות, זה עוזר לנו למצוא את הזווית. עוד פעם, צורת עבודה, זוכרים, משולש, יש לי בו את כל הנתונים. יש לי פה את הצלע הזו, צלע, זווית, אני יכול להפעיל את משפט הקוסינוסים, יש לי ניסיון. אם לא, תמיד מנסה משפט הסינוסים, לא יעבוד. חסר לי פה נתונים. לא עובד משפט הסינוסים, הולך למשפט הקוסינוסים. לא מסתדר, אז כנראה לא איבדתי מספיק את הנתונים. בסדר? אבל זה סדר העבודה, זה סדר הטכניקה. גם טייס שנמצא במטוס, יש לפני שהוא מתחיל לחשוב ולהפעיל את החשיבה שלו מה הוא צריך, יש סדר עבודה מסוים. ברגע שהולכים סדר עבודה, זה מקל גם על החשיבה, בטח בטח בשעת מבחן. אז אני אעשה משפט הקוסינוסים, מהניסיון שלי, כן? שלי, כתלמיד. ברגע שאני עושה משפט הקוסינוסים, הבאתי את הצלע הזו, אני יכול לחזור ולעשות משפט הסינוסים. בואו נתחיל ממשפט הקוסינוסים. EG בריבוע שווה חצי בריבוע, חצי R בריבוע. אני ארשום את זה ככה. זה רבע R בריבוע, אבל נשאיר את זה ככה. ועוד, הצלע השנייה זה R בריבוע. מינוס 2 כפול זה, כפול זה. 2 כפול חצי R. כפול R,
קוסינוס הזווית שביניהם. יופי, יש לנו את הזווית הזו, קוסינוס 37.76. נעשה את זה קצת בקצרה, כמובן. זה רבע 4 ריבוע וזה 4 ריבוע, זה ביחד, זה 1.25, 4 ריבוע. זה וזה מצטמצם, קיבלנו פה 4 ריבוע, רק נראה כמה זה קוסינוס, או שאפשר כבר לחסר, אבל נעשה את זה שלב שלב. קוסינוס של אנסר, זה עדיין פה במחשבון, 0.79. עשיתי את הקוסינוס של זה. אז 1.25 פחות זה, 1.25 מינוס 0.EG. בריבוע שווה 0.4594, 4 ריבוע. אני רק רושם את זה פה, אבל במחשבון אני מוציא שורש מכל הביטוי. זה יוצא, EG שווה 0.677, להיזהר אחרי זה 7, זה יכול ממש לגרום לסטייה. אפילו אחרי ה-7 יש 8. גם הייתי לוקח את זה, או מעגל את זה ל-8 אפילו פה. אבל 677 לקחת, לא לעשות 67, שיש אחריו מספר כזה, זה יכול לסטות במעלה, מעלה וחצי, אפילו 2. R, בסדר? EG זה 0.677 ואחר כך 8, אז רשמתי 8, שיהיה R. אוקיי, עשינו משפט הסינוסים, הקוסינוסים, נעשה משפט הסינוסים מיד. משפט הסינוסים מיד. מן הסתם יש לי את הזווית הזו, אז אני אעשה את זה ואת זה. 0.678R חלקי סינוס 37.76. שווה לזה, אני צריך את זה. אז R חלקי סינוס בטא, אני ארשום בטא, כדי לא לבלבל אותנו עם האלפא הקודמת. עוד פעם, שבר שווה לשבר, זה וזה מצמצמים, כמובן זה לא נעלם, יש פה אחד. זוכרים איך עושים? רוצים את זה, שיש לנו שבר שווה לשבר, רוצים את זה, כפל באלכסון, זה כפול זה חלקי זה. כלומר, סינוס בטא, אחד כפול זה חלקי זה. אז סינוס 37.76, חלקי נקודה 6.78. זה יוצא 0.903, 1, לא משנה לי, כי אני עושה, ממשיך את זה מתשובה. שיפט סינוס של אנס, זה יוצא בטא שווה 64.579, נעשה 6. אבל נזכור, כן, תראו, בדרך כלל יש שאלות נחמדות שאומרים, נתון משולש זה וזה כהה זווית. למה הם אומרים לנו נתון משולש ככה וככה הוא כהה זווית? כי הם יודעים הרבה פעמים שאנחנו נעלים בראש, אנחנו עושים שיפט סינוס ומה שיוצא לנו, אנחנו משבצים את התשובה הזו, ושוכחים שהתשובה היא גם אלפא וגם 180 מינוס אלפא. כלומר, במקרה הזה, תמיד, תמיד התשובות. כמו שפה מצאנו את אלפא, אבל היות ואנחנו יודעים, מצאנו שזה 37.76, היות וזה במשולש ישר זווית, אז לא בדקנו את הזווית השנייה, משלימה ל-180, כי היא זווית כהה. והיא לא יכולה להיות בתוך משולש ישר זווית. אז התשובה השנייה שיכולה להיות זה 180 פחות זה. 180 מינוס 64.6. זה 115.4. השאלה, איזו זווית מתאימה לזו? תראו, על פי הציור אפשר לראות שזו ככל הנראה זווית כהה. בסדר? זווית כהה. אבל איך אני יכול להחליט? יש לי פה את כל הצלעות, שימו לב. אם זו תהיה 64.6, אולי נוציא את זה רגע החוצה, זה באמת אמור להיות משולש כהה זווית, אבל נניח שבציור אנחנו לא כל כך, זה לא כל כך בולט לנו ולא עורר את תשומת לב שלנו, אז בואו נראה. זה R, זה 0.678R, וזה חצי R, נכון? חצי R. זו 37.76. אני צריך להחליט, אם זו 64.6, אז זו כמה? רגע, 37.76, רגע, ועוד 64.6, פחות 180, זה נותן לנו 77.64. אוקיי? עכשיו תראו, יש את המשפט שאומר שמול זווית הגדולה יותר, נמצאת הצלע הגדולה יותר וההפך. אני רואה שהצלע הזו חצי R, חצי R, והזווית שמולה זה 77. לעומת זאת זו R שהיא יותר גדולה מזו, הזווית שלה שמולה יותר קטנה. זה לא יכול להיות. מול הצלע הגדולה יותר, זו הצלע הגדולה יותר מזו, צריכה להיות זווית הגדולה יותר. אז לא יכול להיות שזו 64.6 וזו 77.64. ולכן נבחר את הזווית הכהה. עוד פעם אני אומר, בלא מעט מהשאלות,
אני לא יכול להגיד בכל השאלות, לא מעט מהשאלות בבגרות, אומרים לנו נתון משולש, מפנים אותנו איכשהו שנתעורר קצת, ונזכור שזה משולש כהי זווית, כדי שנתייחס גם לתשובה של כהי זווית. פה לא עשו את זה, ולכן אני מניח שלא מעט מהתלמידים כתבו 64.6, ולא התייחסו לזווית הכהה, וגם צריך לבחון את זה, לא אפשר לומר, על פי הסרטוט זה נראה שזו זווית כהה. בסדר? זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו נתראה בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.